חברים, כאן מיכאל בעוד שורץ חדש, שהיום אני פותח חבילה באולטימייט, אבל בטלפון, כי הסוני שלי לא עובד. אז יאללה, בוא נפתח. אוקיי, אני נכנס למשחק, הולך לחבילות, זה הפוטיז, נעשה אופן, בוא נראה מה יצא, רגע, אופן, ומה יצא? בקר משהו טוב, ברזיל, איכס, עוד אחת, נו באמת, אוי, זה יהיה שורס קצת ארוך, כל הפרסומות האלה, אחרי שהפרסומת ייגמר אני אגיד לכם להירשם לערוץ, לתת בלייק, אני רוצה להיות יוטיובר גדול, ואני באמת משקיע בסרטונים האלה. לענייננו, חוזרים על פרסומת. אוי. נו, שילחץ לי כבר. 1, 2, יופי. הלאה. עוד אחד. בבקשה, משהו טוב. בבקשה, 99 עם בפה. נו. מה זה? יש! אומייגאד! What the? אומייגאד! מסי 99 במשתמש שלי, באולטימייט, let's go! אוקיי. אז השגתי מסי. וואו, איזה מרגש. אחי. נתתי את כל הקבוצה שלי ב-SBC ועכשיו אני בונה קבוצה חדשה ויצא לי אשכרה את מסי 99. וואו, אני חייב לשים אותו בהרכב. חכו, רק רגע, אני שם אותו בהרכב. חייב לשים אותו בהרכב. אני מצטער כל כך, אבל מסי 99, welcome to the club. עכשיו, מגן ימין ומגן ושוער, גם לא קשר, אבל תראו, יש לי מסי, יש לי פה את ווילסון, בלינגהאם 97, את אלכס גרסיה, מטואידי, פודן 98, במקאנו קולר כן, בוא נפתח עוד חבילות, עוד חבילה אחת. כן, בצד יש לי 164,000 קוינס. בוא נפתח חבילה, עוד אחת של פוטיז, בבקשה משהו טוב, בבקשה. אנגלי סיים. ג'וב בלינגהאם, גם סבבה, לפחות יש לנו סיים. נתראה בשעות הבא, יאללה ביי.